truth. I never see my toes when I'm going to the movies. I take up seven rows because I'm fat, fat, I'm fat. ההסתדרות הרפואית הישראלית קובעת שהשמנה היא מחלה. לא צריך להאשים אנשים בזה שהם אכלו היום שני סנדוויצ'ים והרבה מאוד פחמימות, אולי משהו מטוגן ליד, אולי עלו מידה או שתיים במכנסיים. לא, חברים, זאת מחלה, היא באה מהאוויר. 4,000 בני אדם מתים מדי שנה בישראל כתוצאה מהשמנה. מדובר במחלות לב של השמנה, סוכרת, ספיקת לב, דברים כאלה, אבל הם לא אשמים, ארי. בוודאי שהם לא אשמים. הם לא אכלו כלום. זה הליברלים הפרוגרסיביים, הם שופכים אותי להיות ימני. זה לא שילד שובב, למשל, מתוך 9 ילדים, זה יש לו הפרעת קשב, צריכים לתת לו רטלין ומי וזה. זה לא שילד הוא טיפש ולא יודע לכתוב, הוא דיסלקט, הוא לא אשם. זה לא שאתה אוכל 7 מנות שווארמה ומשמין בסוף, אתה חולה. מחלה, השמנה זה לא מחלה. בדרך אגב, היה לי אבא מאוד מאוד שמן, בסוף הוא מת מסרטן, לא משהו מן, אבל לא עלינו, כן. אבל כל פעם שמישהו רזה היה מת והיו מתים הרבה רזים, הוא היה די שמח. הנה, אתם רואים? דרך, שמעתי שבארצות הברית שכל חוקי האישון גרמו לעוד השמנה, כי לא יודע, מנסים לפתור מחלה אחת, גורמים מחלה אחת. לא. לכן זה עוד פעם, האדם מנסה לפתור את הבעיות העולם. כשמפסיקים לעשן, עולים בארבעה, כאילו. האנשים שמדברים פה על השמנה, מדברים על עודף משקל הרבה יותר גבוה. אגב, אחד גורמי הסיכון הגדולים למחלה הזאת זה ילדים. אני, מאז הלידה של הילד הראשון, מרגיש מאוד מצונן, אם זה... ועליתי, זה 10 קילו, אני חייב להגיד. אני לא רואה את זה כמוכם, אני חושב שדווקא כשאומרים על משהו שהוא מחלה, מעבירים את האחריות יותר לבן אדם השמן, כי אומרים לו, אתה לא עושה שום דבר בשביל להבריא. בעיניי יש פה איזה משהו שהוא קצת מעליב, קצת זה, ואני אגיד לכם עוד משהו, פאקינג טיימינג. נטע ברזילאי זוכה באירוויזיון? לא מעביר את הדבר הזה שבוע, באותו שבוע, מצטער. אל תצחק על השונה. אני לא צוחק, להפך. על השמן. ודווקא בגלל זה לא צריך להילחם בהשמנה, כי זה פוגע וזה מעליב, ובאמת גם חשבתי על הסיפור של נטע ברזילאי. צריך לדבר על המלחמה בקולסטרול, בסכרת, לא בהשמנה. תחייבו לאכילה נכונה, תחייבו את חברות המזון לציין רכיבים. אבל היא לא מוכנה, היא לא מוכנה. לא, הם גם קוראים לזה מחלה, הם אומרים, מוצאים קשר, למשל, יש קשר בין השמנה לבין סוציו-אקונומיקה נמוכה, למשל, אוקיי? אז מה, כאילו, יש את החיידק הזה, הווירוס שמדביק עניים בקילוגרמים? אוכל לא בריא, הוא יותר זול. בוודאי. בצורה פחות זאת. אולי יש גם פחות מודעות? לא, לא, גם אולי, אבל בעיקר אוכל לא בריא. אוכל לא בריא הוא גם יותר טעים. בוא, לא בטוח שזה טיעון כל כך. אל תשפחו את התינוק עם המים. אבל הזכותה של הממשלה להתערב באמת. לא, אני חיפשתי בכתבה הזאת לראות מה אומר משרד הבריאות. תראה, גם כדי באמת להירפא מהמחלה הזאת, אז אנשים צריכים להגיד, אוקיי, אני חולה, ועכשיו מה אני עושה? כי אני מניחה שעוד לא המציאו למרבה הצער את הכדור שגורם לך סתם לרדת במשקל. לא, אבל אתה יכול, נגיד, לא ללכת לעבודה לשבוע ולהגיד, הייתי שמן שבוע שעבר.